12 שנתן גם 7. ואנחנו היינו השעה 6:01, אתה הולך היום
אינטרו שאני אנסה לדעת זה קול אינטרקון XML 6125 CC. בחוץ. הנה עוד אוטובוס הייקר שאתם באר שבע, הנה. בתחנה המרכזית נעקור אותו. בסדר. נהיה שם בתחנה המרכזית. אני לא אוהבת אותך. יום שוב פה. גם אני אוהב אותך. קו 24 זה הביתה. כן. אחלה. אנחנו יכולים להניח את מה קרה? לא, אני קצת צמאה. טוב. הכל בסדר. מה מה קורה? מי לובש בגדים יקרים של אמא? אני לובש, אפרת. מגיע לתחנה המרכזית, רגע, עוד מעט נעמוד. מה, אין מה, מה עוד? עכשיו. רגע, עוד סיבוב שאני לא אקפול? כן, קדימה. התחנה הבאה, דואר יצחק רגר. רגע, אוטובוס, חכה תיזהר. וזה החול. תודה רבה על הצפייה.
יירשמו לאור שלי ולחצו על הפעמון ואנחנו נבקש פס יאוטון פאפה להתראות.